بتوقفني السيارات من هال. دبر حالك. واخد ارجع يلا مكتوب انا مش عارف الجماعه انا هو ما غيرتش يعني ما غيرتش لخي اخوها تعالي ركبته يلا توبة نصبني يلا زوزو ارجع لورا ارجع لورا עוד ارجع لورا מישהו לקח לאויה לבוא אחריו יאללה גם אתה אור אויה אחריו הוא מסודר עוד אחד אני שולח לך אני אומר לך איך אני צריך ללכת הביתה איך לי מהמחסן לא אכפת לי איך לי לצאת מהמחסן אני באתי תלך תחכה שם איפה המונית עכשיו מחסן שלי איך שלי זה צריך ללכת הביתה מה אתה צריך לעקם אותי זה שם אני לא רוצה לעקם אותך אתה רוצה שאני אעקם אותך תביא את התעודת זהות יאמי למה תביא את התעודת זהות בסדר הנה את התעודת זהות כל יום אתם עושים לי ככה מה לשנות הנה בבקשה מה? הלו, אני אסביר לך את זה טוב אתה מכיר אותי, נכון? אני לא מכיר אותך אתה מכיר אותי טוב אני לא מכיר אותך אני לא מכיר אותך דן בא, אומר לך משהו, אז זה לא תוסק אני לא מזהה לו עכשיו תשמע, יש פוריק, אנחנו בדיוק יודעים איפה זה איפה? מאיפה זה? תגיד משכם נכנסים איך נכנסים לשם? כמו בית דג'אן הנה מפה, אני אגיד לך תציר תקשיב רגע, אני אגיד לך תציר מפה עד שם, נכון? מפה זה עוורתה זה עוורתה, לא עוורתה, תקשיב הלו, כן בית פוריק, בית דג'אן, רוג'יל, כל הכפרים האלה אני מסתובב מעודלה, אין לי דרך מפה, סגור בחול אני לא הולך איתך בראש ובראש, למה ללכת איתך? הנה בבקשה כתודה תבדוק אתה לא תעבור אתה אומר לא לעבור? בסדר, לא לעבור איך לעוף מפה? אין לי תעודה אין לי תעודה עזוב את זה אני לא עוזב זה כלים שלי תעזוב תשאיר את זה פה תקשיב רגע אני כל יום אני עובר מפה אני לא צועק עליך אתה באת אליי בכוונה לא אתה באת אליי בכוונה כל העומדים בתור כולם עומדים בתור אני לא צריך לתת למה ביקשתי ממך משהו אני לא בכוונה אני לא צריך לתת לך אתה תעודה אני לא צועק אל תצעק עליי הנה אתה צועק אני לא צועק אני קול שלי ככה אין לי תעודת זהות אין לי תעודה בבקשה תעשה משהו בא לך אתמול היה קצין נו בוא לפה באתי לפה אני אשב פה בסדר
I am soldier in my bed, coming when I am sleeping in my home. Believe me, I am not liar. I am soldier exactly to any soldier. 15/3/2002. I've been in duty. هوية. I like the soldier exactly. My eyes believe. You must believe. ספן! מרנוע לחורות! ספן! يلا بو هوية كل بو. Hey, بو نشوف. ספן! please. We want to go to my wife and be back early in the morning. Be back to my business. I am in duty exactly to you. تبغى له مصوم. تبغى له مصوم. לא פה. If you want shoot me, never mind. ספן, יאללה! I'll be back. I am in duty, my dear. Believe me. I like any soldier exactly to my eyes. Understand? How your eyes. I like any soldier exactly to my eyes. Through my God, I am not lying. I'll be back early in the morning. ספן, ספן, ספן! Be back in the morning. Be back. Food for my wife, Christmas tomorrow, and one do meat for my family. Open my bucket. Give me your hand. Open my bucket. What? Give me your hand. מה אתה עושה? ספן! יאללה! לא, לכי לדוקטור בשכם. حوار هان حوار بنصات لما رجعش حوارة ساكن في قاعد بحوارة נו, בנות. למה כולכם צריכים ללכת איתה למרפאה? תרצ'ו. תני לה את זה, וזהו. היא תלך למרפאה. יאללה. مكتوب في هوية ساكن في كليل روحي لكليل مكتوب ساكن في كليل روحي إلى كليل ساكن في كليل مكتوب ساكن في كليل روحي إلى كليل תסתכל מה עושים לנו מהילדים, מה עושים. תסתכלו. אומרים מה אנחנו רוצים טרוריסטים. אנחנו טרוריסטים אנחנו. ילדים קטנים טרוריסטים, אה? מי שרוצה לעשות טרור לא בא למחסום. נכון או לא נכון? מי שרוצה לעשות פיגועים לא בא למחסום. בתוכנית אריה קלאסיות שירים ממחזות זמר ולעיתים של הזמר. ניהול מוזיקלי ועיבודים מוזיקה סיפור. שיר תפילה באיזשהו דפוס,